פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, מתחילה בברכות. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אנחנו לומדים תורה, מקיימים מצוות, מה נקבל? ונתתי גשמכם בעתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, כל מיני ברכות שכולם, המשמעות שלהם, הנאה, בעולם הזה. לא יהיה לנו בעיות, לא פרנסה, שום דבר. יהיה לנו מה שאנחנו רוצים לאכול. ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. כמובן שזה חשוב מאוד. הבטחות כאלו, שלא יהיה לנו אויבים מסביב, ושיהיה לנו פרנסה טובה, ודאי שזה חשוב מאוד. אבל השאלה נשאלת, זה העיקר? העיקר זה תורה, מצוות, מעשים טובים, רוחניות. אז מה התורה מבטיחה לנו? גשמיות. יהיה לך גשמיות, יהיה לך בית טוב, יהיה לך אוכל, ואכלתם לחמכם לשובע. זה ההבטחה למי שמקיים מצוות, שיהיה לו גשמיות. התורה צריכה להבטיח לנו חיי העולם הבא, הקדוש ברוך הוא ישמור לך את השכר שלך, ייתן לך הרבה שכר. כתוב פה שנותנים לה של גשמיות, זה שכר? אבל התשובה היא, נחשוב טוב, כדי שאדם יוכל ללמוד תורה ולקיים מצוות, הוא צריך יישוב הדעת. אדם שהוא רעב, הוא לא יכול ללמוד, אין לו, אין לו יישוב הדעת. בן אדם רעב, אברך רעב, לא לומד. קשה לו ללמוד, הוא כל הזמן טרוד בפרנסתו. כשאדם יש לו יישוב ודעת הוא יכול לקיים מצוות. זאת אומרת כך, התורה כאן באה ומבטיחה לנו זה לא גשמיות אלא זה רוחניות. חז"ל אומרים שכר מצווה מצווה. יש בזה כמה פירושים אבל אפשר לפרש השכר שהאדם עשה מצווה מה השכר הכי גדול שהוא יקבל על המצווה שהוא עשה שהוא יוכל לקיים עוד מצווה. אז זה מה שאומרת לנו כאן התורה. אתה תלמד תורה, תשמור מצוות. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך יישוב הדעת, מה תעשה עם היישוב הדעת הזה? תלמד תורה, תקיים מצוות עוד ועוד, כמה שיותר. שכר מצווה מצווה. ואז אנחנו עולים מעלה מעלה. זאת אומרת, כשאנחנו מקבלים שכר בעולם הזה, המחשבה שלנו צריכה להיות, לנצל את השכר הזה לרוחניות ולעלות בתורה ויראת שמיים.